כמה חקלאים מאוד גדולים שהם מתעסקים עם ה-EM, בפני מידה התחלתי יחסית, אבל כבר עם פוטנציאל מאוד גדול. נראה מה יקרה, נראה לי שתוך עונה או שתיים נראה, נדע הרבה יותר טוב מה... אולי תספר לנו מה המיוחד ב-EM. מה המיוחד ב-EM? זה בעצם תשלובת של מיקרואורגניזמים. כן. פותחה ביפן על ידי איזשהו פרופסור, מכילה מגוון של כל מיני חיידקים טובים. כולם מלוקטים מהטבע, אהלן, טוב, השולחן. מלוקטים מהטבע, מגודלים במיכלים, ללא חומרים כימיים. ומה שהתברר לאורך השנים זה שהשימוש שלהם במערכות אקולוגיות עוזר לפרק את החומר האורגני בצורה הטובה ביותר. נשמע מעולה. וליצור צמחים שהם עשירים והם... והם עם פחות מחלות ועם יבול ככה מאוד מאוד יפה ואופטימלי. ובעצם השימוש עם ה-EM, על ידי השימוש עם ה-EM אנחנו בעצם עוזרים להשיב את החיים לאדמה, עוזרים לבנות הקרקע בצורה הטובה ביותר. כמובן שיש אדמות חיות שצריכות אולי לפעמים רק איזושהי נתינה קטנה, או אולי אפילו בכלל לא, אבל לפעמים יש אדמות שממש ממש במצוקה קשה, אדמות שנוצלו חזק על ידי החקלאות הקונבנציונליות, אדמות שהיו קרובות לאתרי בנייה, אדמות רוויות כימיקלים, ואז השימוש באותם מיקרואורגניזמים אפשר פשוט להוסיף אותם ולהוסיף אותם ולהוסיף אותם יחד עם חומר אורגני, עם קומפוסט, עם דשנים אורגניים, ולבנות את הרקבובית בקרקע בצורה מהירה משמעותית לעומת מה שזה היה, איך שזה היה מתרחש כדרך הטבע לבד. ברור. שאני על הקו של תאילנד. אני רוכב אופניים אנחנו רוצים להתחיל בסבב הראשון של הסדנאות שלנו. ואני רוצה לשאול אתכם אם אתם רוצים להתחיל בסדנאות או רוצים עוד זמן להסתובב עם הזרעים. עוד זמן. עוד קצת. בסדר גמור. רגע, אז הסדנה של עידן על השימור זה... כן, כמה. אז תראו, אז בואו ניתן לזה חברים. בגלל שסך הכל יום שישי היום, יום קצר, בואו ניתן לזה עוד רבע שעה. אוקיי? עוד רבע שעה.
בזרעים. עכשיו אנחנו... 11:15. ב-11:30. ב-11:30 אנחנו נתחיל את הסדנאות כדלקמן. סדנה... אוקיי, יש לנו 4 סדנאות שהתקיימו סימולטנית. אתם צריכים לבחור. Thank you.